עושה? מצלם לנו את הטיול. בוא יאיר, מצלמי את הטיול. אז היום אנחנו נמצאים כאן במבשרת ציון. תכף מתחילים מסלול למערת חלילים. אנחנו ממש חונים כאן במבשרת ציון. יש כאן בית ספר שקוראים לו בית ספר השלום. ופה מתחילים את המסלול. זה מסלול קצר ויפהפה שמסתיים באחת המערות הכי מעניינות באזור, מערת חלילים. זה הכניסה. מערה עצמה חצובה בסלע גיר, והיא בעצם אוסף של חללים קטנים כאלה שמתחפרים ביחד. אז מכאן נצא לטייל לאורך הנחל, נראה את הנוף, הצמחייה והמקום שיש בו. אז יש כאן קצת הליכה, נראה לי זה קילומטר משהו כזה עד שמגיעים למערה עצמה, ואז יש המשך לרדת ממש, בעצם אנחנו עוברים בנחל חלילים, אז בעצם זה מגיע עד למטה, עד לעמק הארזים. יאללה, בוא נלך. מה את אומרת, לינוי? קחי קצת. לינוי לא אושיית רשת. לא, אני לא יודעת לעשות את הדברים האלה. תהיי קושייה. זה מעבר ליכולות שלי, רון. אני קלקלת. משהו לא עושה טיול טבע. הוא היה כבר בשביל. הוא היה כבר בקודם. הוא היה באלה. טוב, אז אנחנו קצת נכנסנו לבפנים. עדיין רואים את הבתים שמסביב, בתים פה במבשרת ציון, ורואים את ירושלים ממש רחוק. סך הכל, כמו שראיתם, מסלול ממש מתאים למשפחות. אנחנו פוגשים פה כל מיני אנשים עם ילדים, סתיו עם מפל. אז ממש נוח, מסלול פשוט. בסוף מגיעים למערה, אתם תראו, יש כזה יותר צל. זה ממש סבבה. שלום! יאללה, בואו. שלום פלוש. עושים טיול. אז הנה, כן, בדיוק אמרתי שהטיולים האלה מתאימים ממש למשפחות. ועם אמצע, כמובן לא עם עגלה. לא, אי אפשר עם עגלה, אבל יש קצת הליכה, קצת אבנים, אבל לא משהו רציני. נחמד מאוד, וגם לא המוני. כן. פלוש. תספר קצת. מה אתה יודע? אז המערות נוצרות בעצם מזה שיש אדמה מתחת לאבנים, שלאחר הגשמים האדמה הזאת נסחפת עם המים, ואז נוצר ואקום, ואז מהוואקום האלה נוצר המערות. הגענו פה לעצם הפול, וכאן יש עוד ממש קצת הליכה. אז עשינו עצירה קטנה פה בעץ הזה, ממש שנייה אחת לשתות מים, צילום קטן לילדים, ואנחנו ממשיכים. לדעתי 100-200 מטר אנחנו כבר מגיעים לנערות. סמל כיוון לשם. לירוק. הנה אתם רואים, יש את הסמל כיוון לשם. יש את הסמל, הוא ממש מפנה אותנו לכאן, ואז יש כאן עוד אחד שהולך לשם. שמפנה אותנו לצד השני. מה הילדים? כן, צילום. כן, זה מצלם וידאו. וואו, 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 וואו. אותי וואו, וואו, את כולנו, אותי. וואו, וואו. איך לכם אבל בטיול הזה? כיף לכם? כיף.
הגופה. נכון, לא קשה? כיף הגופה. לא קשה, ממש. אנחנו ממש עוד רגע מגיעים למערות. שים רגל, יפה. שים רגל, יפה. ביי. תיזהר, האבנים מחליקות. מה זאת אומרת היו? טוב, אז אנחנו כבר ממש מגיעים למערות. המערות שמה. ולמטה זה בעצם עמק הארזים וירושלים. לאט לאט. יש פה מערה! לא, אפשר לעבור פה. רוצים? זה לא חסיר לי. זה לא עבור. תיזהרו על הראש. זה חייב. זה אתם יכולים להביא. רק זה קשה. טוב, אז אני על 1%. עוד שניה נגמר הבטריה. אנחנו נסיים את הסרטון כאן. אחלה טיול, מומלץ מאוד למשפחות. מקום ממש מדהים. אני אשים לכם את כל הפרטים בתיאור. ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.